שלום ילדים, מה שלומכם? לי קוראים המורה אביבית, ואני מלמדת עברית בבית ספר יסודי ירושלים שבבת ים. ואני מאוד שמחה שאנחנו ביחד היום. אז מה נלמד היום? היום אנחנו נלמד מתוך קריאה בכתבה עיתונאית על הנושא של אומץ לב של בעלי חיים, ועל מצבים שונים שמעוררים אותו. אנחנו גם נכיר סוגים שונים של כותרות בכתבה עיתונאית. אנחנו נעזר בכותרות האלה וגם בתמונות כדי להבין מה יהיה תוכן הכתבה. ובמהלך הקריאה אנחנו גם נצליח לזהות את מטרות הכתבה של אומץ בעלי חיים. בנוסף, אנחנו גם נלמד לארגן מידע בעזרת תרשים. אז מה אתם צריכים לשיעור? למי שיש את הספר עונות וליהנות, לכיתה ד' חלק ב', יכול להביא אותו. למי שאין, זה ממש בסדר, אנחנו נשתמש בכתבה במצגת במהלך השיעור, אז אין צורך. מה שאתם בטוח צריכים זה דף או מחברת ועיפרון. אז בואו תביאו, אני מחכה. חזר. מוכנים עם הציוד? מעולה. בואו נתחיל. אז כשאנחנו קוראים כתבה, יכולות להיות לכתבה כל מיני מטרות. הכותב יכול לנסות לשכנע אותנו באיזושהי עמדה. הוא יכול לשתף אותנו באיזושהי חוויה שהוא עבר. או שהוא יכול לתת לנו מידע בנושא מסוים. ובמהלך הקריאה של הכתבה שלנו, אנחנו נזהה את מטרת הכתבה. אבל לפני שמתחילים לקרוא, בואו נסתכל רגע על הכותרות של הכתבה. בכתבה שלנו יש שתי כותרות. כותרת ראשית וכותרת משנה. הכותרת הראשית היא, יש לנו מה ללמוד מהם. וכותרת המשנה, על אומץ לב של בעלי חיים. שימו לב שהכותרת הראשית היא גם הכותרת המודגשת והבולטת יותר, והיא גם זאת שמעוררת בנו קצת יותר עניין וסקרנות. מה יש לנו ללמוד? מה אנחנו יכולים ללמוד מבעלי חיים? מי אלה בעלי החיים שאפשר ללמוד מהם? זה התפקיד של הכותרת הזו. היא מעוררת בנו סקרנות לקריאת הכתבה. ומה בנוגע לכותרת השנייה? כותרת המשנה מוסרת לנו מידע על תוכן הכתבה. הכתבה שלנו תעסוק באומץ לב של בעלי חיים. שימו לב לתמונות שמלוות את הכתבה. האם אתם מזהים את בעלי החיים שבתמונות? זהו הסיקסק, התן והזנבן. אתם מופתעים שאלו בעלי החיים בכתבה? אלו בעלי החיים האמיצים שציפיתם לראות? אולי ציפיתם לראות טיגריס או אריה או בעל חיים גדול אחר? מה לדעתכם אנחנו יכולים ללמוד מבעלי החיים האלה בנוגע לאומץ? אני בטוחה שאתם סקרנים לדעת. אני מאוד סקרנית. נשארו בנו המון שאלות, אבל גם גילינו כבר המון דברים על הכתבה שלנו. אנחנו יודעים שהיא תעסוק באומץ לב של בעלי חיים מהכותרת, אנחנו גם יודעים מי הם בעלי החיים שיסופר עליהם בכתבה. כבר יש לנו המון מידע. ולפני שנצא לקריאה, בגלל שהכתבה שלנו היא כתבה מאוד ארוכה, אנחנו נחלק אותה לחלקים. נקרא אותה בשלושה חלקים, ואחרי כל חלק נעצור, ונסכם במילים שלנו את המידע החדש שלמדנו. ובשביל שהמידע יהיה מאורגן, אנחנו נשתמש בתרשים. אז הנה התרשים שנשתמש בו. אני רוצה שתכף גם אתם תסרטטו לכם תרשים כזה, וקודם אני אסביר אותו. בחלק העליון של התרשים, אנחנו מציינים את הנושא המרכזי שעליו אנחנו מארגנים את המידע. אנחנו כבר יודעים מהו. כותרת המשנה סיפרה לנו שאנחנו נעסוק באומץ של בעלי חיים. מתחת לנושא המרכזי, אנחנו רואים שיש לנו חלוקה לשלושה חלקים, כמו הכתבה שמחולקת לשלושה חלקים. וכל חלק בכתבה יעסוק במטרה אחרת של מעשה אומץ, וכמו שאנחנו רואים, תהיה לו דוגמה לכך. אז עכשיו אתם לוקחים לכם דקה, מסרטטים את התרשים, ותוך כדי שאנחנו נקרא את הכתבה, אנחנו נעצור כל פעם ונמלא את התרשים שלנו. אז סרטטו לכם, בהצלחה.
מוכנים עם התרשים שלנו? יופי, אז עכשיו נתחיל לקרוא את הכתבה. אומץ של הורים. גילויי האומץ הבולטים ביותר בטבע הם של הורים למען צאצאיהם. האפרוחים של ציפורים שבונות את הקן שלהן על האדמה ודוגרות עליה חשופים מאוד לטורפים. כל שועל, חתול או טן שמוצא קן עלול לטרוף את הביצים או את האפרוחים. אצל רבות מהציפורים הללו מוכרת התופעה של אומץ יוצא דופן, והוא נקרא מצג הציפור הפצועה. כאשר טורף מתקרב אל אמא סיקסק ששומרת על אפרוחיה, היא מתרחקת מהקן בצליעה, בכנף שמותה, כאילו היא פצועה. היא מסכנת את עצמה, מתקדמת לאט לאט ומושכת אחריה את הטורף, שנדמה לו שזכה בטרף קל. האם שומרת על מרחק קבוע, קטן אך בטוח, בינה לבין הטורף, ולאחר שהיא מרחיקה אותו מהקן, היא פורסת כנפיים ובורחת. ובכן ילדים, מה דעתכם? מהן ההתנהגויות האמיצות של אמא סיקסק? איך היא, באיזה אופן בא לידי ביטוי האומץ שלה? קודם כל היא שומרת על האפרוחים שלה. היא מעמידה את עצמה בפני סיכון, והיא מושכת אחריה את הטורף. ורק אחרי שהיא מרחיקה אותו מהקן והאפרוחים שלה בטוחים, היא בורחת. ולמה היא עושה את כל זה? מה המטרה שלה בגילוי האומץ הזה? המטרה שלה היא להגן על הצאצאים שלה. ועכשיו אתם תכתבו במילים שלכם איך היא מגנה באומץ על הצאצאים שלה. זוכרים את התרשים שהכנו מקודם? בואו נסתכל עליו שוב. בחלק המסומן אתם עכשיו תקבלו זמן לכתוב את הדוגמה שלמדנו עליה. שימו לב לתת כותרת מתאימה במטרה של מעשה האומץ ולנסח במילים שלכם את הדוגמה על אמא סיקסק. מוכנים? בהצלחה! מעולה, כל הכבוד. אני בטוחה שכתבתם במילים שלכם, ועכשיו אני אקריא לכם איך אני כתבתי את זה במילים שלי. אז המטרה של מעשה האומץ היא בעצם הגנה על צאצאים. והדוגמה שקראנו עליה הייתה שאם הסיקסק שומרת על אפרוחיה, היא מסכנת את עצמה בכך שגורמת לטורפים לרדוף אחריה, ובכך מגנה על חייהם של האפרוחים. מעולה, בואו נמשיך ונכיר עוד בעל חיים מאוד מאוד אמיץ. אומץ על בטן ריקה.
גם הרעב עשוי להביא בעלי חיים למעשים אמיצים מאוד. לא פעם קורה שלהקת הריות סועדת את ליבה בפגר של זברה, וסביבה, במרחק בטוח, מחכות חיות קטנות יותר לשאריות. בדרך כלל הסדר נשמר. רק כאשר החזקים סוועים ועוזבים את המקום, הקטנים ניגשים ואוכלים את מה שנשאר. אבל לפעמים, הרעב וריח האוכל מעבירים אותם על דעתם. ואז אפשר לראות פתאום תן קטן מתגנב אל הסעודה. ומתחת לאפם של האריות גונב נתח ונמלט במהירות. מכה אחת של כף האריה עלולה להמית אותו. ואף על פי כן הוא מעז. מה אתם אומרים ילדים? באיזה אופן התן שלנו מבטא אומץ? הוא מתגנב מתחת לאפה, מתחת לאף של האריות, בעלי חיים מאוד מפחידים, שיכולים בקלות להמית אותו. ולמרות הסכנה הזאת, הוא מעז. אז למה? מה המטרה של התן? למה הוא מסכן את עצמו כל כך? התן רוצה להשיג מזון, לכן הוא מגלה את האומץ הזה. ועכשיו, קחו לכם זמן ותכתבו במקום המתאים בתרשים את הדוגמה החדשה שלמדנו, שיש לה גם מטרה אחרת. אל תשכחו לתת כותרת מתאימה למטרה של מעשה האומץ ולנסח את הדוגמה במילים שלכם. בהצלחה! כל הכבוד ילדים. אז אנחנו קראנו עכשיו על מטרה אחרת של אומץ. תן שהוא אמיץ למטרה של השגת מזון. והדוגמה הייתה שהוא מעז לגנוב אוכל מהאריות הגדולים ממנו בשעת ארוחתם, ממש מתחת לאפם, הוא מסתכן במוות. בואו נקרא עכשיו על בעל חיים אמיץ נוסף. אומץ של מנהיג. הזנבנים הם ציפורים חומות אפורות קטנות, החיות בחצי האי ערב. כל להקת זנבנים חיה בנחלה מוגדרת וברורה, ושומרת עליה מפני פולשים. השליט של הלהקה צריך להוכיח כל הזמן לנתיניו שהוא ראוי להיות המנהיג. אם לא יהיה האמיץ והחזק מכולם, יוחלף בזנבן אחר, ראוי ממנו. כדי להוכיח את כישוריו ואת יתרונו על יתר הזנבנים, הזנבן השליט משקיע הרבה מאוד זמן במעשי אומץ, תושייה ותרומה לקבוצה. בזמן שכל חבריו אוכלים ונהנים, הוא ניצב במרומי עץ, חשוף לעיניהם של דורסים, ושומר על אחיו מצרה.
ברגע שמופיע עוף דורס בשמיים, הוא קורא בקול. גם כדי להזהיר את בני להקתו ולהניסם למקום מסתור, וגם כדי להודיע לדורס, ראיתי אותך, הסתלק מכאן. אין לך סיכוי לצוד מישהו מלהקתי. מה אתם אומרים ילדים? באיזה אופן הזנבן מבטא אומץ? אז באמת הוא עסוק בהרבה מאוד מעשי אומץ ותושייה בחיים שלו. והמעשה האמיץ שבא לידי ביטוי כאן, זה שכשהוא ניצב במרום העץ, בזמן שהחברים שלו אוכלים, והוא בעצם חשוף לעיניהם של עופות דורסים, הוא מעמיד את עצמו בסכנה גדולה בזמן שהוא שומר על אחיו. וכשעוף דורס מגיע, הוא קורא בקול, הוא מזהיר את האחים שלו מפני הסכנה, והוא אפילו מראה אומץ בזה שהוא מודיע לדורס שהוא לא יצליח לצוד אף אחד מהאחים שלו. ולמה הוא עושה את כל זה? מה המטרה שלו? הזנבן מפגין מנהיגות. בואו עכשיו נראה סרטון קצר שמתעד את הפגנת המנהיגות של זנבן קטן. כאשר קבוצת הזנבנים עוסקת בפעילות שגרתית כמו חיפוש מזון, לרוב יימצא אחד מהם בשמירה מצמרת עץ או ענף גבוה וחשוף. נכון להשמיע קריאת הזרה בהתקרב טורף. הזנבנים מותאמים היטב לסבך עצים ושיחים, אך טורף שמפתיע אותם בשטח פתוח יכול לתופסם בנקל. לכן, לשומר תפקיד חשוב מאוד בהתראה מבעוד מועד על סכנה מתקרבת. אוקיי, עכשיו קחו לכם זמן והשלימו בתרשים כיצד בא לידי ביטוי האומץ של הזנבן הקטן ומהי המטרה שלו. תשתמשו גם במידע מהכתבה וגם במידע מהסרטון שראינו עכשיו. בהצלחה! כל הכבוד ילדים. הנושא האחרון שקראנו עליו, או המטרה האחרונה של מעשה אומץ, הייתה הפגנת מנהיגות. והדוגמה שקראנו עליה הייתה על זנבן קטן שמגלה תושייה כמנהיג הלהקה. הוא ניצב חשוף לעיני עופות דורסים מסוכנים, מזהיר את חבריו בשעת סכנה ומנסה להרחיק את הטורף. וזהו ילדים, קראנו עכשיו כתבה, היו לה שלושה חלקים. קראנו על שלוש מטרות שונות של מעשה אומץ, עם דוגמאות שונות. וזוכרים שבהתחלה שאלנו את עצמנו, מה המטרה של הכתבה?
אמרנו שיכולות להיות מטרות שונות. לשכנע אותנו בעמדה מסוימת, לשתף בחוויה או לתת לנו מידע. ולפעמים לכתבה יש יותר ממטרה אחת. אז תוך כדי הקריאה גילינו שלכתבה הזו היו שתי מטרות. אחת, לתת לנו מידע על אומץ לב של בעלי חיים. והמטרה הנוספת הייתה לשכנע אותנו שלבעלי חיים בעצם יש איזושהי תכונה של אומץ שמאוד ראוי להעריך אותה. כמובן שכותבת הכתבה לא התכוונה שנתחיל לגנוב אוכל מהעריות או להתחזות לפצועים כדי לחמוק מטורפים, אבל באמת רצו לשכנע אותנו שיש לנו מה ללמוד מבעלי החיים ומהתכונות האמיצות שלהם. ועכשיו אני רוצה להראות לכם דוגמה אחת אחרונה למעשה של אומץ של בעל חיים אחר, ותנסו לחשוב לאילו מהמטרות שקראנו עליהם הדוגמה הזאת מתאימה. אומץ ליבה של אמא ארנבונית הפתיע אותנו מאוד. לארנבת ולארנבון יש דימוי של חיות פחדניות. אבל מי שראה את אמא ארנבונית מגנה על גוריה הקטנים, יודע שהיא אמיצה ביותר. בקיץ שעבר בפינת החי שלנו, שמענו קולות וקריאות של כל החיות, ורצנו לראות מה קרה. נחש שחור ענקי זכה לעבר תא המלטה של הארנבונים. האם הסתערה עליו בלי פחד שוב ושוב, נשכה אותו בכל חלקי גופו, ובסוף תפסה אותו בשיניים ולא אפשרה לו לזוז עד שבאנו ושחררנו אותו מאחיזתה. הנחש היה גדול והיה יכול לפגוע גם בה, אבל יצר ההגנה האימהי העניק לה אומץ ותעוזה הרבה מעבר לכוחה הפיזי. מה אתם אומרים ילדים? אמא ארנבונית מגלה כאן אומץ מול נחש מסוכן. למה היא עושה זאת? מה המטרה שלה? בוא נזכר במטרות שקראנו עליהם. האם היא עושה זאת כדי להשיג מזון? או שאולי היא עושה זאת כדי להפגין מנהיגות? או שאולי היא מגנה על הצאצאים שלה? מה אתם אומרים? אמא ארנבונית מנסה להגן על הצאצאים שלה. אילו היינו מרחיבים קצת את התרשים שהכנו מקודם, היינו יכולים להוסיף את הדוגמה על אמא ארנבונית לצד הדוגמה של אמא סיקסק, מתחת להגנה על צאצאים. ובכן ילדים, השיעור שלנו תכף עומד להסתיים. אז מה עשינו היום? בואו נקרא. קראנו כתבה עיתונאית ולמדנו על אומץ לב של בעלי חיים, שבאמת ראינו שיש לו כל מיני מטרות שונות. למדנו גם על תפקיד הכותרת הראשית וכותרת המשנה בכתבה עיתונאית. ראינו שלכל אחת מהכותרות בעצם הייתה מטרה שונה, ושתיהן מאוד חשובות. בנוסף גם שיערנו השערות על תוכן הכתבה בהסתמך על הכותרות וגם על התמונות, וידענו הרבה מאוד מידע לפני שהתחלנו לקרוא את הכתבה עצמה. ולאורך כל זמן הקריאה התנסינו בארגון מידע באמצעות התרשים, שעזר לנו להבין טוב יותר ולזכור טוב יותר את תוכן הכתבה, את המטרות השונות של האומץ ואת הדוגמאות השונות שקראנו עליהם. זהו ילדים, אני מקווה שנהניתם מהשיעור, אני נהניתי מאוד, ולהתראות בשיעור הבא.